ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השיעור היום לעילוי נשמת רבנית בתיה יהב ונשמת עזרא בן ברהום בן קטון ורפואת נעמי בת אסתר והדסה בת נעמי, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם של ישראל לטובה תמיד. אנחנו נמצאים היום בין המצרים, ואחד הדברים שצריך לזכור על העניין הזה שבין המצרים, שהוא נאמר על שלושת השבועות שדניאל התפלל על ירושלים. כך כתוב בספר דניאל: בימים ההם אני דניאל הייתי מתאבל שלושה שבועים ימים, שלושה שבועות, לחם חמודות לא אכלתי, ובשר ויין לא בא אל פי, וסוך לא סחתי, עד מלות שלושת שבועים ימים. דניאל על מה היה מתפלל? דניאל היה בסוף 70 שנה של חורבן בית המקדש, והוא היה מתפלל, ומתפלל על בניין ירושלים. חלק מהתפילה של דניאל, אנחנו מכירים אותה מהתחנון של שני וחמישי. אנחנו מזכירים את התפילה שלו, ולמה זה כל כך חשוב? מכיוון שהתפילה שלו עשתה את פעולתה. בסוף בא מלאך, אומר לו, דע לך, שאני בתקופה הזאת שאתה היית מתפלל פה למטה, אני הייתי נאבק למעלה בשמיים עם שרי האויבים, והייתי נאבק בהם, והתפילה שלמטה עשתה פעולה גדולה למעלה. לכן למדו מככה, מהדבר הזה בירושלמי, כמה צריך להתפלל וכמה צריך בזמן הזה להשתדל לא להיות שקוע בענייננו. הרבה דברים אנשים שואלים בתקופה הזאת, האם מותר ללכת לנופש, האם מותר ללכת לכל מיני מקומות, האם מותר לקנות, האם אסור לקנות. באמת, רוב הדברים הם דברים שמותרים. אבל השאלה המרכזית היא, איפה הנפש שלך נמצאת? האם בתקופה הזאת הנפש שלך נמצאת בקניות, או נמצאת בבילוי, או נמצאת במקום אחר? אקרא לכם את הלשון של הארי בשאר הכוונות. עניין בין המצרים, והם 21 ימים שבין י"ז בתמוז ותשעה באב, מנהג טוב וקשר הוא מאוד לכל בעל נפש לשבת באבלות אחר חצי היום בכל אלו הימים, ולבכות בכייה ממש על חורבן הבית. ככה הוא כותב. ודבר זה עושה תועלת גדולה בנפש האדם. ברור שאנחנו לא עושים את זה בשביל התועלת הגדולה, שאנחנו כאילו רוצים להרוויח פה איזו מדרגה רוחנית, אבל הנקודה שמובאת פה, שהדבר הזה, המשמעות שלו היא משמעות שסיסו איתה, מסוס כל המתאבלים עליה. לכן אומר המשנה ברורה, בסימן תקוף ממאלף, שאחר חצות היום אדם צריך שיתאבל ויבקה כמו חצי שעה. אבל זה מה שעושים, תיקון חצות בחצי היום. אז ראיתי מי שכתב דבר מעניין, הוא אומר, אם מי שסתכל בלשון הארי, לא כתוב דווקא תיקון חצות. כתוב שיתאבל ויבכה בחייה של ממש על חורבן הבית. אם אדם אין לו בדיוק נוסח תיקון חצות, אין לו את הספר הזה, יערהר קצת וליבו על צרתם של ישראל, על כאבם של ישראל, וישתף את עצמו בצרת הציבור. אז לא יגיד, אני את נפשי הצלתי, לי מסודר, הכל אצלי בסדר, שלום. לא? אלא שאדם יחשוב על, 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 על
הוא כותב בחייה של ממש. אז אולי לא כל אחד יכול בחייה של ממש, לא כל אחד במדרגה הזאת, אבל בהחלט. וצריך לזכור שאנחנו מדברים בימים אלה על בחייה של ממש, על חורבן הבית, אתה לא בוכה על מה שהיה בזמנים עברו. הרמב״ם כותב שכל חמשת התעניות זה על זמן הווה, ויהיה זה זיכרון למעשינו הרעים, ומעשה אבותינו שהיה כמעשינו עתה, עד שגרם להם ולנו אותם הצרות, שבזיכרון דברים אלה נשוב להטיב, שנאמר והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם. אבונם, ואחר כך אבון אבותם. זאת אומרת, אתה מסתכל היום על מה שבימינו. אתה אומר, זה שהיום משחקים כדורגל על הר הבית, כן? זה הדבר שאני ראיתי אותו במו עיניי. על זה אתה מתאבל. על זה ידבר ליבנו. שואלים ילכו בו. מה הבעיה שהולכים שואלים בהר הבית? איזה איסור יש בזה? האיסור הוא, זה על זלזול. אז כשאתה רואה שואלים מהלכים בהר הבית, זה זלזול גדול. כשמשחקים כדורגל בהר הבית, זאת אומרת, אנשים מבינים. לא מבינים שהמקום הזה זה מקום שאמור להביא שלום לכל העולם, ולהביא ברכה לכל העולם, ולהביא שמחה לכל העולם, ולהביא אמת לכל העולם. לא מבינים. בשבילה אם זה מגרש כדורגל. זה לקחת את כתר המלך ולהפוך אותו לכדורגל. יש אולי צורך בכדורגל. אבל לא שתיקח את הכתר ותהפוך אותו לכדורגל. ועל זה אנחנו בוכים שהמצב הזה קיים. ולכן יש כל מיני הלכות שקשורות, שנועדו לעורר אותנו בתקופה הזאת שלא נשכח. ונגיד, טוב, אני קיימתי את ההלכה, לא קניתי בגד חדש, הכל בסדר, נצא ידי חובה בדבר הזה. לא, העניין הוא שאדם עם הלב, עם הלב שלו בתקופה הזאת, בתקופת בין המצרים, יעשה את ההשתדלות שלו כדי לתקן. אבא, עליו השלום, הזכיר את הדברים של המלבים. המלבים מביא על הפסוק, כל רודפיה השיגוע בין המצרים, אז במדרש אומר, גבולים של שדה וקרם, ומדרש אגדה בין 17 בתמוז לתשעה באב, זה הזמן שבו עם ישראל נתפס. זה כמו שבלעם, נכון, נתפס עם האתון שלו, במקום צר, משעול צר, בין הקרמים, לא יכול לעבור ימין ושמאל, כך גם אנחנו במקום הזה. אומר המלבים, יש פסוק אומר, פרל עמוד מדבר. באהבת נפשו שאפה רוח, טענתם ישיבנה, כל מבקשי לו יעפו, בחודשה ימצאונה. אומר המלבים, יש שני סוגי גנבים. יש גנב שגונב כי אין לו מה לאכול, רעב. יש גנב שגונב כי הוא אוהב את המתח, את האתגר. הוא רוצה לראות אם הוא יצליח. הסיכון מעניין אותו. הוא רוצה להרגיש את הסיכון, והוא רוצה להרגיש שהוא ניצח והרים על כולם. אומר, מה ההבדל בין שני הגנבים האלה? הגנב הראשון, אם תבוא אליו, תגיד לו, תשמע, קח קצת כסף, יהיה לך מה לאכול, הוא לא יגנוב. הגנב השני, שהוא אוהב לגנוב, גם ביתן לו זה לא יעזור. הוא נהנה מהגניבה בעצמה. אומר המלבים, יש פרא לימוד מדבר. אומר, יש סוס פרא, שהוא רץ, הוא לא רץ בשביל לחפש אוכל, הוא רץ כי הוא אוהב לרוץ, כן? באהבת נפשו שאף הרוח. טענתם היא ישיבנה. אומר, גם הפרא הזה, בחודשיים צאונה. יש זמן שגם אלה שנהנים מעצם הריצה, נהנים במקרה הזה מעצם הגניבה, גם הם נתפסים. לומר לך שגם אבונות של להכיס חלילה, גם הם בזמן של תשובה נסלחים. זה פסוק שאנחנו אומרים אותו כל יום. הובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. אל תחשוב שרק שוגג
הוא רק אנוס, הוא מתכפר לו בזמן של גאולה, לא, אלא אפילו שווה פשע, גם הם ניצלים. אבל זה אמרנו המעלה של ימי בין המצרים, שבהם יכולים להתהפך לטובה ולברכה, ולכן, אבל כדי שנגיע להתהפכות הזאת, שיתהפכו לסלום ולשמחה, צריכים את המאמץ מבחינתנו, והמאמץ הוא בעיקר מאמץ של לב. ויש דבר מעניין, יש, ראיתי כותב אותו הרב שילת, אומר, יש גמרא, כולנו מכירים אותה. יש גמרא שאומרת, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב יום הכיפורים, נכון? אז למעשה משנה, והמשנה אומרת, פסוק, צנע אוראנה בנות ציון במלך שלמה, באתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו ויום שמחת ליבו, אומרת הגמרא, ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בית המקדש שיבלה במהרה בימינו. אז אומר שם רש"י, יום מתן תורה, זה לא שבועות כמו שרגילים לחשוב, אלא יום הכיפורים. יום הכיפורים, כידוע, ניתנו לוחות שניים לישראל. אז זה כמו תיקון על שבירת הלוחות שהייתה בי"ז בתמוז. וביום שמחת ליבו, זה בים בית המקדש. אז אומר רש"י על הריף, מתי הייתה חנוכת המקדש הראשון, שהיא בימי שלמה? הייתה גם ביום כיפור, נכון? למה ביום כיפור? כי זה תיקון על שבירת הלוחות שהיו בי"ז בתמוז. זאת אומרת, ט"ו באב ויום הכיפורים הם למעשה ימים שמחפרים על מה שהיה בי"ז בתמוז ובתשעה באב. ולא רק זה, אלא כל מה שהיה שבט"ו באב ויום הכיפורים זה תיקון. למשל, אנחנו יודעים שמשה רבנו, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך, הוא לא שובר את הלוחות, נכון? הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, עם ישראל חטא, עושה עבודה זרה, משה רבנו מקבל את הלוחות בהר סיני, הוא לא שובר אותם. מתי הוא שובר אותם? כתוב, כשהוא יורד, וירא את העגל ומחולות, ויחר אף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. כשהוא רואה את המחולות, אז הוא שובר. הוא אומר, מילא, אדם אנוס, אדם הרגל, יש לו הרגל ממצרים לעבוד עבודה זרה. אנוס, נבון, נדבר איתם. אבל כשהוא רואה שהם רוקדים, זאת אומרת, זה לא אנוס, זה לאחיס, נכון? באותו רגע הוא שובר את העגל. הוא שובר את הלוחות. אז מה התיקון של זה? מה התיקון של המחולות שבגללם נשברו הלוחות? התיקון שלהם זה מחולות של קדושה. כאן כתוב שבט"ו באב יום הכיפורים, מהו התיקון? התיקון שבהם בנות ישראל יוצאות ומחולות בקרמים, וזה שמחה של מצווה כדי לעשות חתונה, כדי למצוא בני זוג, ומתוך כך נבנים בתים בישראל. אז שמחה של קדושה היא זאת שמבטלת את השמחה של חטא העגל. במיוחד שרש"י אומר שמה על הפסוק בחטא העגל, י"ז בתמוז, וישב העם לאכול ושתו ויקומו לצחק, אומר רש"י, לצחק יש בו גם עבודה זרה, גם גילוי עריות, גם שפיכות דמים, כמו שכתוב על אשת פוטיפר, שהיא אומרת לבעלה, שבא העבד לצחק בי. לצחק בי הכוונה גילוי עריות, נכון? אז ביקומו לצחק זה גילוי עריות. במילים אחרות, כשהיה מחולות עם העגל, לא היה שם מחיצה בין גברים לנשים. זה היה שם מחולות של עריות, שפירקו הרבה בתים, שגרבו מחלוקת בין איש לאישה, שגרבו הרבה כעס בין איש לאישה, שכל אחד נתן עינו בשת חברו. זה מחלוק גדולה, זה סכסוך גדול.
זה המחולות שפירקו בתים. מה התיקון? התיקון זה מחולות של קדושה שבונים בתים. זה התיקון, זה כנגד זה. לכן כתוב שכל מי שמשמח חתן וכלה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. הנה הדוגמה. סרטו באב ויום הכיפורים, שזה תיקון של המחולות ההם שהיו. כן? יש עוד משהו בתיקון. כתוב, מה היה בט"ו באב? כתוב שכלו מתי מדבר. זאת אומרת, אותה גזרה שהייתה בתשעה באב, שכל הדור ההוא ימותו, כן? כתוב, כל תשעה באב היו מתים כ-15,000 אנשים, במשך 40 שנה, 60 ליבו, פחות או יותר, ובשנה אחת, בט"ו באב, התברר להם שיותר לא ימותו אנשים. רש"י שם מסביר את החשבון, שהם היו הולכים כל שנה לישון בתוך הקברים, בבוקר היה קריין, הקרוז קורא, מי שחי שיקום. אלה שנשארו, נשארו, ואז היו מכסים אותם. איזה חוויה. ובשנה האחרונה זה לא קרה, חשבו שטעו ביום, רק בט"ו באב התברר להם שכבר עבר תשעה באב, כי הלבנה הייתה במילואה. ואז חזר למשה רבנו הדיבור, כי חזרה השמחה וכו'. זאת אומרת, זה גם תיקון של חטא תשעה באב. גם מה שהגמרא אומרת, שזה יום שביטל הושע בן אלה פרוסדיות, שהושיב ירבעם בן נבט על הדרכים של יעלו ישראל לרגל, ואמר לאיזה שירצו יעלו. זאת אומרת, גם זה, ט"ו באב, ביטל את העגל של תעגלים, שעשה ירבעם בן נבט, שזה המשך לעגל שנעשה בי"ז בתמוז. גם שכתוב, יום שאותרו שבטים לבוא זה בזה. זה תיקון של אהבת חינם כנגד שנאת חינם, אותר שבט לוי לבוא, אותו דבר. וכן מה שכתוב, שסיימו את קריטת העצים למערכה, שזה גם, במקום ביטול התמיד, פה עוסקים בקורבן תמיד, עוסקים בקורבנות. במילים אחרות, אתה מהתיקון יכול ללמוד מה היה הקלקול. התיקון שמראה לך שהמחולות של קדושה הם אלה שמתקנים את המחולות של הטומאה. המחולות של בניין בית הם אלה שמתקנים את המחולות שהיו בעבודה זרה של קלקול הבית. אנחנו מזכירים את הדברים האלה כדי לדעת מה ההשתדלות שלנו בתקופה הזאת ואיך הם מתקנים, ובסופו של דבר, כמו שכולנו יודעים, שעתידים הימים האלה להיות לבית ישראל לחסון ולשמחה. גם פה כדאי להזכיר דבר מעניין. שמעתי מהמחותן שלי, הרב גרינברג, מביא בשם החתן סופר, דבר מאוד מעניין. אנחנו יודעים שבתשעה באב נולד משיח. אבל הוא הביא את החתן סופר שמוכיח שבי"ז בתמוז נולד עובד, הבן של רות ובועז. איך ההוכחה? מאוד פשוטה. כתוב שרות ונעמי מגיעות לשדה בית לחם בתחילת קציר חיטים. רש"י במקור אומר, תזיין בניסן. היא נשארת שמה, רות אוספת את הלקט שכחה ופאה כל ימי קציר חיטים וקציר סעורים. זה 3 חודשים. יוצא שבתזיין בתמוז היא מגיעה לבועז ואומרת לו, תגאל אותי. הוא אומר לה, אני לא יכול, יש גואל שלפניי. חכי. אז למחרת, היא אומרת את זה לנעמי, נעמי אומרת לה, חכי, זה ייגמר היום. היום הוא יגמור את כל הסיפור. ובאמת, באותו יום, בועז אוסף 10 אנשים, קורא לפלוני אלמוני, לגואל, אומר לו, אתה רוצה לגאול את רות? הוא אומר לו, לא. הוא לא מוכן לגאול את רות. ואז הוא עושה חתונה, נושא אותה לאישה, ובאותו לילה, ליל י"ז בתמוז, זה למעשה
הלילה שהוא, הלילה שהוא מתחתן איתה, חכמה נאמרו שבאותו יום הוא מת, ובאותו לילה היא התעברה. יוצא שהיא מתעברת בעובד בליל י"ז בתמוז. זאת אומרת, ליל י"ז בתמוז זה לא רק זמן של מגלגלים חובה ליום חייו, אלא י"ז בתמוז זה גם יום שיש בתוכו כבר, תמון בתוכו היסוד של הגאולה. יסוד הגאולה העתידה כבר תמון בתוך י"ז בתמוז. כבר בתוכו נמצא היסוד של המשיח שעתיד להגיע במהרה בימינו. ולכן חכמנו אמרו, הפסוק אומר, שעתידים הימים האלה להיות לששון ולשמחה לכל בית ישראל. והאמת והשלום יאהבו. יש שאלה, שואלים, שאלה נפוצה, שאלה הלכתית. האם מותר או אסור לבנות בית בין המצרים? האם מותר לקנות בית? האם מותר לחתום חוזה בין המצרים? האם מותר לחתום חוזה של קניית דירה, של שכירות דירה? אז ראיתי בשו"ת של חכם ציון אבא שאול, באור לציון, הוא כותב, שמותר לחתום על חוזה לקניית דירה אפילו בתשעה באב. זה נשמע קצת דרמטי. אבל כתוב באמת בהלכה שמותר לאדם, מותר לאדם להרס אישה אפילו בתשעה באב. למה? שם היה קדמנו אחר. אפשר להסביר שאולי זה התיקון. זאת אומרת, אתה לא עושה את השמחה, אתה לא עושה אירוסים עם שיחה ותזמורת בתשעה באב. אתה רק סוגר את ה... עד עכשיו, תעבור. עד עכשיו היינו, כן, לא, לא יודעים, לא, כן יודעים, לא יודעים. אבל לסגור את העניין, זה מותר. אחר כך תעשו את השמחה. לא רק בגלל ששם יקדמנו, כי זה באמת התיקון. אלה המחולות שעושים את התיקון. אני זוכר שפעם שאלו את האבא עליו השלום, הגיעה איזו קבוצה של יהודים מדרום אפריקה, והמדריך שליווה אותם, זה היה בתקופת בין המצרים, ליווה אותם וכל הארץ, והוא לדעתו אמר, תקנו, אפשר לקנות, מצווה לקנות, כל מיני מזכורות מארץ ישראל, אבל ככה ליבון הכפו אחר כך אולי לא עשה בסדר, שהוא עוזד אותם לקנות בתקופת בין המצרים. אז הוא מספר שאחרי שהוא ככה גמר את הסיור, הוא בא לרב, אמר לו, טוב עשיתי, לא טוב עשיתי. אמר לו, הרב, עשית תיקון. ולמה תיקון? מה היה הקלקול של, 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 של המרגלים? שהם הוציאו דיבת הארץ רעה, שאמרו ארץ וכו'. נכון? יכול להיות יושב. אז הוא אומר, מה עכשיו אלה נמצאים תיירים, מגיעים מחוץ לארץ? אם יבוא הביתה בידיים ריקות, תגידו, ארץ ישראל אין בה כלום. ארץ יבשה. אם יבואו ככה עם סלים מלאים כל טוב, זה תיקון לחטא המרגלים. טוב עשית. זאת אומרת, יש דברים שאנחנו עושים אותם, שזה עניין של תיקון, לא רק עניין של, של הבחייה. אז לכן, צריך לדעת מה מותר ומה אסור. אומר השולחן ערוך, מראש חודש עד התענית, ממעטים במסע ומתן, ובבניין של שמחה, כגון בית חתונות לבנו, או בניין של ציור וקיור. מה זה בית חתונות לבנו? אני עם אדם שקשור, בניין שקשור לחתונה של הבן שלו. או בניין של ציור וקיור, זאת אומרת, טפטים, קרמיקה, כן? או נטיעה של שמחה, שאדם נוטע הבורניקה של מלאכים, דהיינו גינה, כן? או כל מיני הדס ומיני העולים. אבל אם אדם נוטע פרדס של עצים, אדם נוטע כרם של ענבים, אדם נוטע זורע חיטים, ברור שיש לו שמחה. למרות שכתוב, הזורעים בדמעה ברינה יקצורו, אבל לי אין ספק של, שכשאדם נוטע, לא שאני ספק, אני מכיר אנשים שעשו נטיעות, איזה שמחה הייתה להם כשהם נטעו, כן? שמחה כזאת מותרת. כל מה שאסור זה אם אתה נוטע עצים של גינה. זה אסור. וגם זה אסור רק מתשעה באב, מראש חודש אב ותשעה באב. אבל נטיעה שאדם נוטע לצורך
לצורך פרנסה, לצורך יישוב הארץ, זה מותר. וגם בניין, מה הבניין שאסור? זה בניין של שמחה, כן? או אמרנו כמו שאמרנו, או בניין חתנות, או דבר שעושה של ציור וכיור. קרמיקה וטפטים. אבל זה גם כן אסור רק מראש חודש ועד התענית. אבל עד ראש חודש, מי עוד זיים בתמוז, זה מותר. זאת אומרת, הבניינים האלה בניינים שמותר. ולכן, זה צריך לשים לב ש... אבל להיכנס לדירה, זה כזה יותר מורכב. למה? מכיוון שמעיקר הדין, כשאדם נכנס לדירה, הוא צריך לברך ברכת שהחיינו. אני נכנס לדירה, על חולצה אתה מברך שהחיינו. הדירה לא תברך שהחיינו? על אוטו לא תברך שהחיינו? ברור שתברך. אלא מאי, כמו בחתונה. אנחנו לא תמיד יודעים את הרגע שבו... להגדיר, מתי זה כניסה לדירה? כשחתמתי את החוזה, כשהעבירו בטאבו, כשנכנסתי, כשנכנסתי לשים רהיטים, כשנכנסתי לגור, מתי הרגע הנכון? בדרך כלל, עושים את זה בחנוכת הבית, אבל זה לא מדויק כל כך. לכן, תמיד הרב היה אומר, אתה קונה בית, תביא חולצה חדשה, תברך עליה שהחיינו, כמו בחתונה, שאתה לא יודע להגדיר את הרגע המיוחד של השמחה, אז אתה לוקח חולצה וזה תלית, ואתה כולל את כל היה מעשה פעם, עם איזה שר בממשלה, שקיבל מינוי. בא לשאול את הרב, האם הוא צריך לברך שהחיינו? הרב אמר לו, כן, בטוח שכן, אתה שמח, נכון? בשורה טובה, אדם צריך לברך שהחיינו. אבל מתי תברך? כשראש הממשלה קרא לך ואמר לך, אתה תהיה שר פלוני, אולי הוא יחזור בו. קורה לפעמים, לא בגלל שהוא חוזר בו, כי יש אילוצים, קואליציה, אתם יודעים. אז מתי? כשקיבלת את המינוי, אמר, תקנה חולצה חדשה, וכל פעם כשתלבש את החולצה, תברך שהחיינו גם על זה וגם על להיותך שר. ואותו שר כנראה לא כל כך הבין את מה שהרב אמר לו, ופעם אחת קנה חולצה, וברך עליה שהחיינו, וכל מקום שהיה הולך, היה אומר, הרב אליהו כך וכך אמר לי, הנה חולצה חדשה, אני מברך את זה, זה 200 פעם ברך שהחיינו. טוב, אז ההלכה אומרת שברכת שהחיינו לא מברכים בין המצרים. למה לא מברכים ברכת שהחיינו? מכיוון שכתוב בברכה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מכיוון שהזמן הזה אמרנו עליו שמגלגלים חובה ליום חייו, אז זה לא יום שנועד לברכת שהחיינו, לכן לא מברכים ברכת שהחיינו. יש שאלה בהלכה על מקרים שבהם כן מותר לברך. למשל, כתוב שמי שיש לו פדיון הבן, או שיש לו ברית מילה, שזה דבר שהוא, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הביא לו ברכה, יש לו בן ויש לו ברית, אז הולך ברכת שהחיינו. השאלה היא, האם יברך את זה בין המצרים או לא? אז זה כתוב מפורש שיברך בין המצרים. מה קורה אם אישה מעוברת, רוצה לאכול פרי חדש? כן? האם תברך שהחיינו או לא תברך שהחיינו? שזה מחלוקת בין הפוסקים, הם מברכים או לא מברכים. יש אומרים, אם היא מלא אוכלת, הרי לא תמנע ממנה לאכול, אפילו ביום כיפור תמנע לאכול, נכון? כדי שחלילה לא תסכן את העובר. אם יש לה בולמוס לאכילה. אז כל שקל שתיתן לה לאכול תקופת בין המצרים, שזה רק מנהג. אבל יש שאלה אם לברך או לא לברך שהחיינו. אנחנו, הרב כותב בספר הגיד, לא לברך שהחיינו. יש אומרים שכן לברכים שהחיינו. ואני זוכר שפעם היה בנושא הזה דיון בין הרב עליו השלום לרבי מחב"ד. האם מברכים או לא מברכים שהחיינו בשבתות של בין המצרים. דעת הרב, כמו שאריזל כותב, שלא מברכים שהחיינו אפילו לא בשבת. למה? לא בגלל שבשבת יש בעיה. הרי אין אבלות בשבת. ומלבד זאת, אפילו חלילה אדם אבל יכול לברך שהחיינו. כתוב בהלכה ש...
אם אדם אבל, לא עלינו, קיבל ירושה, מברך שהחיינו. לא נעים. אבל... לא, גם לא עושים את זה. אבל בפועל כך כתוב בהלכה. זאת אומרת, אין איסור. אז אם אין איסור באבלות לברך שהחיינו, כל שכן שבשבת אין אבלות, אז למה, למה כותב האריז"ל שבשבת לא אומרים שהחיינו? אז הוא אומר, הטעם הוא מפני, לא בגלל שהברכה אסורה, אלא כאיזה זמן שהוא נקרא בין המצרים. זה מגלגלים חובה ליום חייו, זה לא רק י"ז בתמוז ותשעה באב, אלא גם כל מה שביניהם. אבל המגן אברהם כותב שאפשר לברך שהחיינו גם בשבתות שבתוך בין המצרים, מכיוון שהוא נוקט שזה מחמת אבלות ואין אבלות בשבת. זאת אומרת, השאלה היא ביסוד, מחמת מה אסור לברך שהחיינו? אם מחמת אבלות, אז בשבת מותר. אם מחמת זמן שאינו ראוי, אז בשבת אסור. לפי זה יוצא גם מה קורה בשבת, שבת שעברה. שי"ז בתמוז, אבל עדיין לא צמים בה, כי זה נדחה ליום ראשון. אז מי שאומר שזה מחמת אבלות, אין אבלות בשבת. אם אתה אומר שזה מחמת זמן שלא טוב, אז גם שבת של י"ז בתמוז, שנדחה ליום ראשון, גם כן אסור. או יש גם שאלה, מה הדין ליל י"ז בתמוז? עוד לא התחיל הצום, למעשה עוד לא התחיל י"ז בתמוז עם כל מנהגי האבלות שלו. אם זה מחמת אבלות, אז זה עוד לא התחיל. אם זה מחמת זמן שאינו מתאים, אז זה... אז אם אתה לא יכול לברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יש שאלה, מה הדין אם אדם מברך, האם מותר לברך הטוב והמטיב? הכלל שהוא, שהגמרא אומרת, מתי זה שהחיינו מתי זה הטוב והמטיב? כתוב, כשאדם מברך לעצמו, אז הברכה היא ברכת שהחיינו. כשאדם מברך גם לעצמו וגם לאחרים, אז זה ברכת הטוב והמטיב. הטוב לי ומטיב לאחרים. זה הכלל בין שהחיינו לטוב והמטיב. אז יש, כשהרי תשובה כותב, שגם מי שסובר שאסור לברך ברכת שהחיינו, כמו שכותב השולחן ערוך, בין המצרים, רק שהחיינו אסור לברך. למה? כי כתוב, לזמן הזה, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אבל ברכת הטוב והמטיב לא מוזכר זמן. ולכן אפשר לברך בימים האלה, הטוב והמטיב. אבל רבי יעקב חגיז, אביו של רבי משה חגיז, היה רב בירושלים, כותב, נראה בספרו הלכות קטנות, דבין המצרים, הנוהגים שלו לומר שהחיינו, גם יש למונעם שלא ישנו ביין, דהיינו לא יעשו יין טיפה יותר טוב, כדי שלא יברכו ברכת הטוב והמטיב. למה? במקום שהחיינו זה, אלא שזה ליחיד, זה לרבים. אז בשביל הלכות תנות כותב שאין הבדל בין זה לזה. גם זה אסור וגם זה אסור. אז למעשה זה מחלוקת בין שערי תשובה לבין בהלכות תנות, האם לברך הטוב והמטיב מותר או אסור. למה היא נפקא מינה? אם אדם נכנס לבית, אמרנו לקנות בית מותר. כן? שם יקדמנו אחר. ואפילו בתשעה באב. אבל להיכנס לבית זה בעיה. כי כשאתה נכנס לבית, אתה צריך לברך ברכת שהחיינו. וברכת שהחיינו אנחנו לא מברכים. כן? אז יש מי שאומר, אל תברך שהחיינו, תברך הטוב והמטיב. למה? כי בכל בית שאתה נכנס, אתה לא רק אתה נהנה מהבית. גם אתה נהנה, גם אשתך נהנית, גם הילדים נהנים. כולם נהנים, נכון? אז אם כן, זה לא רק לעצמך, זה גם לאחרים. הטוב והמטיב, אתה יכול לברך כמו דעת השערי תשובה. אבל לפי דעת הלכות תונות שלא מברכים גם הטוב והאמיתי, אז זה לא פתרון, כן? אז לכן, תלוי במציאות. אם אתה יכול, אם אדם יכול לדחות את הכניסה לבית, מה טוב, אבל אם הוא לא יכול להיכנס, אז אם הוא לא יכול לדחות, כגון שיהיה לו מקום אחר, שייכנס ויברך הטוב והאמיתי, כדעת השערי תשובה. יש שאלה לגבי קניית של דברים אחרים. האם מותר לקנות רעיתים בתקופה של בין המצרים? אז בין המצרים באמת מותר, כן? למה? כי בקנייה עצמה אין איסור. אבל בתשעת הימים יש בעיה. למה? שולחן ערוך, שהזכרנו קודם, כותב כך, מראש חודש ועד התענית הם מעטים במסע ובמתן, ובבניין של שמחה. פשט הדברים, כמו שכותב בית יוסף, ממעטים בכל מסע ומתן. כל מסע ומתן אתה ממעט בו, כן? כן?
ובפועל הוא כותב בבית יוסף, לא ראיתי שנהגו את זה. למה לא ראיתי שנהגו את זה? מראש חודש ועד תשעה באב. אז כותב על זה הבח והתז, שבזמן הזה, שיש לנו מס, מלך ושרים, הכל כדי חיינו. זאת אומרת, אנחנו, ברוך השם, לא כל כך מכירים את המציאות הזאת, אבל המציאות של עם ישראל בגלות במשך השנים, חוץ מרוטשילד ועוד כמה, רוב הציבור היה ציבור עני. אנשים חיו בקושי. מי שקורא, מי שזוכר מה שהזכרנו בשבוע שעבר, את הדברים שכותב אור החיים הקדוש, על הרדיפות שהיו רודפים אותם מלכי מרוקו, והיו עושקים כל מה שיש להם, לאנשים לא היה כדי לאכול, כדי חייהם לא היה. לא היה מה לאכול. אותו דבר היה באוקראינה, מי שהיה יודע מה שקורה שם, את העושק שהיו עושקים את היהודים, שהם מגרשים אותם ממקום למקום, לוקחים את כל מה שיש להם, ואנשים מה לחיות. תאסור עליו מסע ומתן מראש חודש ועד התענית, ואדם יגווע ברעב. אז זה מה שאומר אתה, זה כל כדי חיינו. גם יש בתיאור בגמרא, בגיטין, על התקופה שהייתה אחרי חורבן הבית, אז הספרים הובא, שהרומאים כשהשאירו את שארית הפליטה בארץ ישראל את היהודים, היו עושקים אותם במסים וארנוניות, שלא היו משאירים להם אפילו חלק קטן מהתבועה. היה להם רק, אנשים היו קוצרים שדה, רובה היה לוקח השלטון, היה משאיר לבן אדם את המינימום כדי שהוא יוכל לחיות איתו. ואנשים לא יכולים לעמוד בעומס הגדול של המסים. כך היה, זה היה גם בארץ ישראל, גם ברוסיה ואירופה, גם בארצות ערב. אז זה כותב, אנחנו ברוך השם, אנשים מתלוננים על המסים בארץ ישראל, לא מבינים איזה מתנה. אתה משלם פה מסים, עושים איתם כבישים, אתה משלם מסים, יש צבא שמגן עליך, אתה משלם מסים, בונים בתי חולים. אדם צריך לברך שיחיינו כשהוא מברך מסים, משלם מסים. טוב, נפתור אתכם. נפתור אתכם עם ברכת שיחיינו. אבל אדם משלם מסים בארץ ישראל, זה זכות. אבל המסים שהיו בחוץ לארץ, של מה היו המסים האלה? אחרי אנשים היו, המשל לוקח את המסים, רובה דירובה של הכסף, בשביל משתאות, בשביל קרקסאות ותיאטראות, בשביל להציק יותר ויותר ליהודים שיושבים בארצו. זה היה כאב לב גדול. אז לכן אומר הבח והתז שהתירו, כן? אבל בימינו צריך לחזור למנהג המקורי. על כל פנים אומר המשנה ברורה, ראוי להימנע מריבוי מסע ומתן בימים אלו. תעשה מה שאתה חייב. דהיינו לעסוק בסחורה או בעסקאות קיצור קצר, כמה שפחות. במילים אחרות, ריהוט מקרר, אל תקנה. אלא אם כן זה מבצע אמיתי, לא מבצע שמוכרים לך לוקשים. מבצע אמיתי, שזה דבר העבד. כי בדבר העבד, כתוב שאפילו בתשעה באב עצמו מותר. כתוב שלא עושים הלכה בתשעה באב, אבל בדבר העבד מותר. אז אם דבר העבד מותר בתשעה באב עצמו, כל שכן שהוא מותר בתשעת הימים. אז לכן דבר עבד מותר. אבל הלכת לקנות רעיתים בתשעת הימים, זה לא שייך. לקנות דבר שהוא, תקנה אותו עכשיו, תקנה אותו אחר כך, זה אותו מחיר, זה אותו מציאות. על זה נאמר ממעטים במסע ומתן. זאת אומרת, מה שאתה לא חייב, אל תקנה. לא רק אל תקנה חלב בתשעת הימים, אל תקנה לחם, לא על זה מדובר. אבל ספרים לקנות, תחכה לאחר כך. לכן על זה הדרך, דברים שצריך להיזהר בהם. יש הלכה שתמיד הרב היה מזכיר אותה. כתוב, שבוע שחל בתשעה באב, אסורים לספר ולחבס. וכותב על זה הרמה, ונוהגים להחמיר מתחילת ראש חודש לגן קיבוס. אבל תספורת נוהגים להחמיר מזה מתמוז. יוצא מכאן שיש מחלוקת בין השולחן ערוך לבין הרמה לגבי תספורת. האם מותר
ממתי אסור להסתפר? דעת הרמה מיוזם בתמוז, דעת הספרדים, שולחן ערוך, משבוע שחל בו, עד שבוע שחל בו מותר. והרב עליו השלום היה רגיל לומר, זה הלכה נכונה, שולחן ערוך. אבל אם אתה לומד בישיבה, בישיבה חלק מתלמידים ספרדים, חלק מתלמידים אשכנזים. אתה לומד שם בישיבה, ואתה מתגלח, וחבר שלך לא מתגלח. איזה כבוד. איזה צורה יש לנו. איפה, לא תתגודדו. אז במקום כזה אומר הרב, תחמיר כדעת הארי. הארי זה אומר, מי יוזם בתמוז לא להסתפר? עדיף לא להדגיש את המבדיל. עדיף במיוחד בימים האלה להדגיש את המחבר, לא את מה שמבדיל, לא את השונה. אז אם יש מנהג שאתה יכול לנהוג בו כדי שלא יהיה שוני בינך לבין החבר שלך, כך תעשה. ובאמת זו התקופה שצריך מאוד להקפיד במיוחד. יש כתוב בשולחן ערוך, שבימים האלה לא יקו התלמידים. מה זה לא יקו התלמידים? אסור אדם להרביץ לבן שלו. אסור, כל השנה כולה, מי אמר שמותר לך? הפסוק אומר, חוסך שבטו, שונא בנו, ואוהבו, מי שאוהב את הבן שלו, מה עושה? מרביץ לו? שוב, הפסוק אומר, חוסך שבטו, שונא את בנו. מי שלא מרביץ לבן שלו כשצריך, הוא שונא אותו. אז מי שאוהב אותו, מה עושה? מרביץ לו? הפסוק לא אומר ככה. הפסוק אומר, ואוהבו, שחרו מוסר. מי שאוהב את הבן שלו, הוא לא מרביץ לו. הוא לפני שהבן שלו חוטא, מסביר לו, מדריך אותו, שחרו, זאת אומרת, בשחרית, בהתחלה כבר. מלמד אותו כדי שלא יגיע בכלל למקום הזה שצריך להרביץ לו. למה תחכה שהוא יכתב ותרביץ לו ואז אחר כך תגיד אוי אוי? אלא מכתחילה תיצור מצב שאין מצב שאתה לא בכלל הגעת למקום שאתה צריך אפילו להקות אותו, לגעור בו וכן על זה הדרך. וגם זה כתוב, וגם שמותר להקות, כתוב שמותר להקות עם חוט קטן, כן? לא מכת אויב ואכזרי, לא שיכאב לו, אלא רק לסמן לו שאתה לא מרוצה מדרכו, כן? וגם זה כתוב שאסור בתקופת בין המצרים. אפשר לומר, כי אנחנו רוצים לתקן את כל מה שקשור למחלוקת וכעסים ושנאת חינם. יכול להיות. אפשר מחמת סכנה. והרב היה מאוד מהדר בכל המושג הזה של סכנה בימי בין המצרים. למשל, יש הרבה שואלים, האם מותר ללכת לים או אסור ללכת לים בין המצרים. אז מיידים, מותר להתרחץ, מותר ללכת לים, כן, מותר ללכת לבריכה. אבל כמו שאמרנו, זה לא בדיוק הנקודה של הימים האלה. אל תחפש בימים האלה את הסחת הדעת. אמרנו שאדם צריך להיות, לחשוב על צערם של ישראל, לא לחשוב על הפינוקים שלו. והדבר הכי מרכזי, זה הזהירות שלא ניכנס למקום סכנה. זאת אומרת, גם אם אתה הולך לים, יש ויש, יש כאלה הולכים, מתרחצים, קצת מתקררים מהחום, וחוזרים לביתם. יש כאלה שמחפשים את הכי רחוק איפה שהמציל לא רואה. לא, לא על זה מדובר. זאת אומרת, גם כשמותר לך, אל תקפוץ ראש מקצה המצוק לתוך המים. סכנות זה לא הזמן. הזכרנו מקודם שיש את האיסור בברכת שהחיינו, יש איסור מיוחד של בגדים. כתוב, שולחן ערוך, יש אומרים שאסור לתקן בגדים חדשים ומנעלים חדשים בשבת זו, ויש להחמיר בזה מראש חודש. למה? כי הפסוק אומר, כי השתות יהרסון. וכך אומרת הגמרא בירושלמי, נשת ונהיגה, דלא למשתה אמרה, מדעה ילאב, מנהגה. זאת אומרת, מה זה למשתה אמרה?
לא לשתות, הכוונה לשתות, אלא למי שתשים את השתי ואת הערב של פסי ההריגה, כן? לא לשים את הפסי ההריגה של השתי והערב, זה מנהג, למה? הטעם, מכיוון שפסקה אבן השתייה. במילים אחרות, מה זה אבן השתייה? אבן השתייה זה האבן שהיא תשתית של העולם. מה הכוונה? הכוונה היא שירושלים, הר ציון, מקום המקדש, הוא המקום שמשפיע ברכה לכל העולם. ישפיע בעבר, עד היום אנחנו יודעים שכל העולם מושפע ממנו, כן? משפיע בהווה וישפיע בעתיד. המקום של עם ישראל הוא כמו לב באומות. ומקום המקדש הוא יסוד. עד היום אנחנו רואים את זה, שגם הנוצרים מחפשים עיניהם, היו נשואות לשם עם כל המסעי הצלב, עם כל הניסיונות שלהם להקים את המקדש על ידי הטמפלרים, וגם המוסלמים, הם עיניהם לשם יותר מאשר למכה. ואנחנו יודעים שזה הכל מחמת המרכזיות של המקום הזה. הם מרגישים בליבם שהמקום הזה זה המרכז, משם שואבים חיים. הם לא יודעים איך לפתוח את המעיין הזה, כמו שהיה אצל יעקב שמגיע לבית ללבן, לארם. הם לא יודעים איך פותחים את המעיין. הם לא מכירים את הסוד, איך מסירים את האבן מעל פי הבאר, אבל הם מרגישים שזה הבאר, כן? וזה הכוונה של אבן השתייה. איך אנחנו נפנים בתוכן של אבן השתייה? כתוב בירושלמי שהיה מנהג לא לעשות שתי וערב, כי המילה שתי מדגישה את אבן השתייה. ומכאן אומר השולחן ערוך, יש אומרים שאסור לתקן בגדים חדשים, כאן הכוונה להרוג, לסרוג, לרקום, בשבת זו הכוונה בשבוע שחל בו תשעה באב, יש להחמיר בזה מראש חודש. כותב הרמה, והוא הדין, אסור לקנותם, כן? וזה המקור. אף על פי שאדם לא לובש, זאת אומרת, גם אם יש דברים שמותר לקנות, בגדים יש בהם איסור מיוחד. זאת אומרת, דברים אחרים, גם אתה אומר, ממעטים עם השם אותם, אבל בגדים יש להם איסור מיוחד, גם אם אתה לא לובש אותם. דברים שאין לך צורך, אתה קונה אותם רק לאחר כך, כן? או שהוא קונה אותם לאנשים אחרים, גם זה אסור. או קונה ללבוש, למה? מכיוון שהדברים האלה הם בגדר איסור של למשתה אמרה, של כל דבר שקשור לביגוד. גם לא למתנה, אם אדם קונה. גם זה נלך בגד שאין עליו שיחיינו, מתגרביים. גופיות, שלא מברכים אליהם שיחיינו, מכיוון שבדרך כלל אין מהם כל כך שמחה, כן? או נעליים, גם נעליים בת, כן? אין מהם כל כך שמחה, גם שאתה לא לובש אותם ולא מברך אליהם שיחיינו, עצם הקנייה היא הדבר שאסור, או ההריגה הוא דבר שאסור. מהסיבה של אבן השתייה של השתות יהרסון. לכן צריך לשים לב במיוחד לדברים האלה, כי לפעמים אתה בא לשיעור, יש כאלה שנשים סורגות כיפה. לא מחמד שהיא צריכות לסרוג באמת. אלא מחמד שהיא רוצה לסרוג בשביל להעסיק את עצמה שלא תירדם וכו'. עצם ההריגה, הסריגה, הרקמה, הבניין הזה הוא דבר שאסור. שוב, אם זה עול כזה אסור, אז אדם מקיים את המצווה ומתעצבן, עלול. אבל אם הוא שם לב ליסוד המצווה, יסוד המצווה זה בא לומר לך, דע לך, נגעו פה בתשתית של העולם. דרך זה אנחנו מזכירים לך את העניין הזה. יש ודאי גם איזה עוד סיבה. ההבדל בין גלות לגאולה, אחד הסימנים שלהם זה הלבוש. יש ולכה דודי אנחנו אומרים, התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. זה כמובן אשמח פסוק בישעיהו, שחלק מהביטוי של הגאולה, שעם ישראל לובש בגדי מלוכה, כמו שהיה ביציאת מצרים.
משה רבנו מבקש מעם ישראל, מה שהשם מבקש ממנו, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, ואישה מאת רעותה, כלי כסף, לזהב ושמלות. למה? שכשאתם יוצאים ממצרים, אל תצאו עם בגדי עבדים, עם בגדים קרועים, עם חקי, עם ג'ינס, עם בגדים פשוטים. לא, תצאו עם האופנה האחרונה. תצאו עם התכשיטים הכי יפים שיש, שיצאו רק עכשיו מקו הייצור. תצאו בקוממיות, ביד רמה. אל תצאו באלבון. זה חלק מסמני הגאולה, שעם ישראל יוצא לבשי בגדי תפארתי חמי. אבל כשאנחנו רוצים להמחיש לעצמנו את המצב שעדיין לא הגענו לשם, מבטאים את זה בכך שאומרו לבן אדם, אל תלבש בגדים חדשים, ואפילו לא תארוג בגדים חדשים. עצם שאתה מתעסק עם בגדים חדשים, שאתה קונה, שאתה מוכר, שאתה לוקח ושם בארון, כל הדברים האלה הם דברים שהם הפך היעד שאנחנו רוצים לייעד לעצמנו, שאדם לא יחשוב לרגע, כאילו אנחנו נמצאים במציאות שכבר מציאות מתוקנת. אז לא, יש דברים שאתה צריך לשים לב, שהדברים הם לא הגיעו עדיין לתקנם, ובזה צריך להיזהר. רוצה להזכיר עוד הלכה, שהרב היה מזכיר אותה. יש הלכה שאומרת שבשר ויין לא אוכלים בתשעת הימים. מי שיסתכל בגמרא, רואה שהאיסור בגמרא הוא בסעודה מפסקת. כן? ובאמת תשאום שתימנים ככה נוהגים. אבל רוב עם ישראל, ספרדים ואשכנזים, נוהגים בתשעת הימים. והרב שאל פעם, למה לקחו את ההלכה הזאת, שהיא למעשה רק מנהג? וכל ישראל דאגו להוסיף עליה בשר ויין, מצניעים את הסכין, יש כל מיני הלכות שמופיעות בשולחן ערוך, שכולם קשורות לעניין הזה. והרב אמר והזכיר, אומר, הסיבה לזה היא מחמת שכתוב בגמרא שבאו חכמים, באו זקנים ואמרו איך נאכל בשר כשאין קורבן על המזבח, איך נשתה יין שנסכים לגבי המזבח. אז אמרו להם, אם ככה לא תאכל פירות שאין ביקורים, ולא תשתה מים שבחג סוכות מנסחים את המים. אי אפשר, אין דבר כזה, אין מציאות כזאת. ולכן אנחנו צריכים לחיות, ולכן לא אוסרים את כל הדברים האלה. אז אף פי שאנחנו לא אוסרים אותם כל השנה כולה, אנחנו רוצים להזכיר לעצמנו, ולכן דגים אנחנו אוכלים, כי דגים לא היו מוקרבים לגבי המזבח, אבל בשר, בשר אנחנו לא אוכלים, כיוון שבשר היה מוקרב לגבי המזבח. זאת אומרת, המטרה היא להזכיר לעצמנו את הנקודה הזאת שבית המקדש חרב. זאת המטרה. עדיין השאלה, אז למה הוסיפו על מה שכתוב בגמרא? והרב היה אומר, מסיבה מאוד פשוטה, כשהיינו קרובים לחורבן הבית, ודבר הזה היה צרוב בליבנו, אז צרוב בליבנו, אתה אומר, צרוב, אין ברירה, אז בסעודה מפסקת זה מספיק להזכיר לעצמך. כשאנחנו מתרחקים מחורבן הבית, אנחנו נגיע למצב שאנחנו חושבים, רגע, בשביל מה אנחנו צריכים את זה? מה חסר לנו? סדרים יפה גם בלעדיו. הכל בסדר. יש בית כנסת, יש שיעור דף יומי. אני מתפלל, אני לומד תורה, אני אוכל כשר, אני שומר שבת. מה אני צריך לבית המקדש? מה זה מפריע לי? עלול אדם חס ושלום לחשוב כך. יגיד, אני אסתדר גם בלעדיו. במיוחד שיש מי שאומר שאם מתקים בית מקדש, אז אוי ובוי, תפרוץ מלחמת עולם שלישית. מפחידים אותנו, נכון? אז מי צריך מלחמת עולם שלישית? מי צריך לריב עם כל הערבים? יש לנו מיליארד מוסלמים. אתה רוצה לריב עם מיליארד מוסלמים? נכון שלא? אז תוותר, תתפלל, אין בעיה. תזכיר את זה בתפילת 18, תזכיר את זה בברכת המזון, אין שום בעיה. אבל
אל תתכוון ברצינות. כן, מה אתם צוחקים? יש אומרים כך. חס ושלום, כן. וכל ההלכות האלה נועדו להוציא מאיתנו את הדמיון הזה. דבר אחד מדבריך אחור לרשוב רקם. כשאנחנו מתפעלים בבית מקדש, אנחנו לא מתכוונים לצאת ידי חובה בדיבורים, או כמו שאומר הכוזרי, כצפצוף הזרזיר והעורב. ממש לא. אנחנו מתכוונים באמת. וכל ההלכות האלה של בשר, של יין, של בגדים, של אבן השתייה, של תיקון חצות, כולם נועדו דבר אחד. אל תטעה לחשוב שאתה משלם מס שפתיים ואתה יוצא ידי חובה. משלמה פרים שפתנו, שלום, אני יצאתי ידי חובה. התפעלתי לכיוון ירושלים, הכל בסדר. תרמתי מחצית השקל, אני מסודר. ממש לא. כל התקופה הזאת של בין המצרים נועדה להחיות בתוכנו את המציאות העובדתית של בית המקדש. שתחווה את המציאות הזאת בפועל ממש. שכשנחווה אותה בפועל ממש, ונרצה אותה, או כמו שאומר הכוזרי, תחליט הכוסף. כמו שהפסוק אומר, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד, מתי? כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחוננו. כשעם ישראל ירצו, כשהם ירצו באמת, כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחוננו, אז בא מועד, אז אתה תקום תרחם ציון. ויהיה רצון שנזכה לראות בחוש, עין בעין, במהרה בימינו, אמן. גאולת ישראל, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. של הרב זצ"ל.